שלום לכולם. אז היום זה יום השני באמסטרדם. הבטחתי שנצלם גם ביום הראשון ולא צילמתי כי בגלל הרבה סיבות. בגלל שזה היום הראשון וזה היה ערב חג המולד וממש רצינו להספיק לעשות דברים לפני שהחנויות נסגרות. אז עם כל הלחץ לא כל כך הספקתי לצלם. עכשיו אנחנו בביתן מהמם כזה ומסעדה שמגישים בה מתמחים כאן בפנקקים, הייתי גם בפעם הקודמת פה והזמנו מלא פנקקים קטנים ושמנמנים ומתוקים, אז שזה יגיע אני אראה לכם עם קצפת ותותים וממש כיף. ואתמול מה שקרה לנו זה שקיבלנו חדר במלון, מלון מהמם, והמים במלון, במקלחת, פשוט יצאו החוצה במקלחת כל הזמן. אז הלכנו להגיד שכאילו יש מלא מים, פשוט העבירו אותנו לחדר הרבה יותר שווה, ואני אראה לכם אותו שנחזור למלון. וזהו, אז מה עשינו אתמול? אתמול כבד לי המצלמה, נשבר לי סלפי סטיק, אני בלי סלפי סטיק, קשה לצלם, גם בגלל זה לא צילמתי אתמול אגב. בקיצור, אתמול הייתי ב-H&M, קניתי מלא דברים שאני אראה לכם בהול, אני אחזור, אני אעשה הול, לא אראה לכם עכשיו. פור, לא קניתי פור עדיין, קניתי בייביליס אחד. וזהו, ובדיוטי פרי קניתי במאה כיפרון עדיין, שעכשיו עליי. וזהו, תכירו את ליאור. הוא לא היה מוכן לזה. ואני אראה לכם קצת מסביב, היום זה יום חג המולד, וכאילו, הוא ממש הזוי, יש אווירה הזויה ברחובות. כאילו הרוב סגור, המסעדות פתוחות, אבל החנויות אמורות להיות סגורות, תכף נראה באמת אם הכל סגור או לא. וזהו, נראה לכם קצת מסביב. זה בחוץ, כולם הולכים, כן יש תחבורה ציבורית, חשבנו שלא תהיה, אבל יש. זאת המסעדה באווירת הקריסמס שלה. ואני מקווה שהפנקים הגיעו ממש דרך, כי אני נורא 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 רעבה, ואתן יודעות איך אני כשאני רעבה. אז אני אפסיק לצלם עכשיו, כי קודם כבר יעד. אני מקווה לקנות סלפי סטיק איפה שפה באזור. ואז יהיה יותר קל לצלם. השוקו שלי הגיע, תנק יו. תראו. אבל ביקשתי עם ויפט קרים. אין פה ויפט קרים. They forgot my whipped cream. טוב, אני אבקש רגע את ה... Excuse me? Thank you. טוב, אז ביקשתי את ה-whipped cream שלי on top, כי ממש טיפיתי לזה. אני ממש רציתי שיהיה לי קצפת על השוקו, ובא בלי כלום. עכשיו זה כמו שאני אוהבת. יאמי! כן, ליאור, אתה יכול להחריב. בוא נצלם את רגע ההחרבה. טוב, יש כזה, ויש קצפת, אז כמובן ש... יאור, אנחנו כך חיים. מדובר. תראו, צאנו פה. טוב, אז הגענו לחנות מהממת עם מלא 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 ממתקים, טוגרון ענק. יש כאן אפילו פופטארט, אני אראה לכם. אתן יודעות שאני מתה על פופטארט. וואי, מלא סוגים של ריסס. סוגים של אוריו. וגם יש כאן קיר ענק, מלא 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 ממתקים. רגע, פוקוס. הנה. דאד. יואו, זה פשוט חלום. אני מתה על ממתקים. טוב, הגענו לחנות גבינות מהממת, והחלטתי שאני חייבת להראות לכם. קוראים לזה The Cheese Company of Amsterdam, נראה לי, משהו כזה. יש כל מלא טעימות, וכל מיני טעמתי, כאילו, נראה לי מכל גבינה אפשרית. זה גאודה. תראו איזה מהמם. הנה הפרות המסכנות והמתוקות. כל מסדר כל כך יפה. יש שם את כל הגבינות שמגושנות שנים, חודשים, שנים. תראה, אפשר גם לקנות כאלה. מה אנחנו נקנה? מה בא? גבינה. רגע. אתה לא יכולה. תראה, 14 מעט. תראה, מכם זה טעים. יש שופר צ'יז.
red pesto, spicy chili, wasabi. נראה לי מה זה מגעיל. טוב, עוד אחד מזה וזהו. כאילו באתי לפה כדי לך. באמת שזה לא היה ככה. אז כן, חזרנו למלון, אני רוצה לראות לכם את החדר שלנו. ולא מצאתי סלפי סטיק, בגלל זה אני עדיין עם היד ככה, אז מצטערת שזה לא יציב. כמו סלפי סטיק. אבל אמרתי לעצמי שאני חייבת כאילו לעשות לכם, להמשיך עם הוולוג. אני לא יכולה לתת לסלפי סטיק להרוס את הוולוג. אז טוב, בואו נראה לכם רגע את החדר. אז הנה, זאת הכניסה, אז כאילו ככה נכנסים פנימה. פה יש מראה כזו, והנה מה שאני לובשת. שמתי את כל האיפור שלי פה. בבוקר כי התאפרתי ורציתי לצאת מהר. כל הדברים, יש כאן מיני בר כזה, חמוד. והכספת, והארון, ועוד מראה. כן, נהיה חפה. ואז נכנסים כזה לפה. יש כאן מיטה ענקית וכל הדברים של הרצפה, חיפשתי משהו ולא מצאתי, אז זרקתי את כל המזוודה הצידה. וכמה דברים שקנינו בסופר ומלא דברים שקנינו אתמול בסופר, מתוקים וטעימים. כאילו פחמימות מושלמות, תראו. זה איזושהי עוגה קטנה, וקנינו מיליון כאלה. מי מכירה? מכירות את אלה את הוואפלים? כאילו הדבר הכי טעים בעולם. וקיינו מיליון כאלה. וגם זה אני ממש אוהבת. וזה מין עוגות קטנות כאלה. יש לנו הרבה עוגות קטנות בכל מיני אריזות. קצת מוזר. וחלון ענק, שתראו מה רואים ממנו. טוב, אז פה בעצם זה הקזינו של אמסטרדם, כאילו הקזינו הכי גדול, שמה, יותר שם. פה זה הארדרוק קפה, מי שמכירה. בין כאילו הרחוב לשם יש את התעלה הזאת, שזה בעצם חלק מנהר גדול כזה שמקיף את אמסטרדם. כן, ושם יותר רחוק זה הלייטספלן, למי שמכירה. אז זה האזור שאנחנו נמצאים בו. עכשיו אני צריך לצאת מהתסבוכת. ליאור, איך? מה קורה פה? אוקיי. טוב, אז כן, היה לי קצת קשה לצאת מהוילון שם, אבל יצאתי. אני רוצה להראות לכם איזה אמבטיה כיפית אני עושה. אני אכפה לנוח, החלטתי שאני עושה עושה אמבטיה. אז כן, עכשיו אני גם עליי את המים, ומים חמים חמים חמים. ותראו מה קניתי, רגע, אני אצא החוץ, יש כאן אש. ותראו איזה מגניב, יש כאן כמו דיברים. טוב, אז מה שקניתי לאמבטיה הכיפית שלי, טאדאם, תראו איזה מהמם זה, כאילו מקצפת ופרח וזה מריח מעולה, מי שלא יודעת מה זה, זה פצצת אמבטיה, ותכף כשכל המים יעלו באמבטיה, אני הולכת לשים את זה לפנים, וזה עושה מלא ריח וכיף ונעים במים. ועכשיו תראו איך אני שמה ואיך זה עושה מלא מלא פיז כזה. זה נראה קצת כמו פיפי, אבל זה מהמם, איך זה נראה כמו פיפי. טוב, אני בטוחה שזה מרגיש טוב, אז אני אכנס לעשות אמבטיה. אז ביי. Christmas בכל בוקר טוב וברוכים הבאים ליום 3 באמסטרדם. אני בדיוק אוכלת את הארוחת בוקר שלי, שזה כמובן הוואפלים המדהימים האלה שהם מכוסים מקרמל, וכל מי שנוסע לאמסטרדם מביא מלא כאלה. נראה לי שכבר הראיתי לכם כמה כאלה קנינו, הכי טעים בעולם. כמה לא מזמן אנחנו עכשיו מתארגנים לצאת, והיום יום שבת ועל כל החנויות פתוחות, כי אתמול תלמדות היה קריסמס וחלק היה סגור, אז היום סוף סוף הכל פתוח ואני מתכננת שופינג להיום. מצאתי אזור מדהים שכאילו ברדיוס ממש ממש קטן, יש זרה, מק, קיקו, פלור בר, טופ שופ, קילס, לוקסיטן, לא יודעת, היו שם מלא מלא חנויות שאני ממש אוהבת ברדיוס ממש ממש קטן. אז עשיתי אתמול צ'קין לזה, הכל היה סגור, זה היה כל כך עצוב. עשיתי לזה צ'קין, והיום אנחנו הולכים לחזור לשם,
בכוחות מחודשים. ליאור, אנחנו נאכל ארוחת בוקר בחוץ, או ש... לא. כי אולי מספיק הוואפלים האלה. נראה לי. לא, לא. טוב. היום אני חייבת למצוא סלפיסטיק בגלל שהחנויות פתוחות. אני גם בטוחה שאני אמצא אחד. אז כן, לתוכניות היום. שופינג, אוכל, וזהו בערך. אז כן, אני אלך להתארגן כדי שנצא בזמן ולא נבסס אפילו דקה של שופינג. אני מקווה שאני אספיק לצלם הרבה. אז ביי. אז קראתי סלפיסטיק ועכשיו אני משתמשת בו, אבל אני כל שנייה לצאת מפוקוס ואני מקווה שיראו אותו. בקיצור, אז היה יום עמוס בקניות והיה מלא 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 אנשים, זה היה ממש קשה לצלם, אז בקושי צילמתי. עכשיו אכלנו ארוחה איטלקית טעימה, אני אכלתי יותר נכון, זה הרבה. ושוב משהו מגניב, פגשתי היום את אופרי מהבלוג קווין אלפנט, פשוט במקרה, היא רשמה לי באינסטגרם שהיא באמסטרדם ורציתי כאילו לשאול אותה אם להיפגש וזה, אבל לא שאלתי. והיום השתלחתי ברחוב ופתאום כאילו מישהו קורא לי וזו הייתה היא. זה היה נורא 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 מגניב. אז הצטלמנו כמובן, אני אעלה את זה לאינסטוש ותראו שם. אז אכלתי עכשיו ארוחת ערב ויותר מאוחר נצא לשתות משהו ולאכול טיפ, וקניתי מלא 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 דברים, סתם, לא כזה הרבה האמת. קניתי דברים יפים ולא השתגעתי, בדעתי, ואני אראה לכם הכל בהול. אוי, וכאן זה המקום שאכלנו בו. זוכרים שהראיתי לכם, אכל אותו פעם. נגמר. כל הכיף נגמר, חוזרים הביתה לישראל, ייי. אז כן, אנחנו רואים את זה חזרה מאוד שמחים לחזור, נכון? נכון. לא, לא, בכלל לא שמחים.